תקעתי מחיר. מה היא אומרת לי? תבוא ביום שני. מספר סיפורים, זה נקרא יזמות. אני למדתי תיאטרון כשהייתי צעיר יותר. באו אליי מהמתנ"ס, אשתך סיפרה שאתה למדת תיאטרון, אתה מוכן לספר לילדים סיפור? עשיתי סיפור, יצא פיצוץ. עבדתי כל השנה עם החוג הזה, ואז מנהלת המתנ"ס שאלה אותי אם אני מוכן לבוא לשם גם כן. אני לא הרגשתי שאני כל כך שווה, לא בתור מספר, כבאדם. תקעתי מחיר. מה היא אומרת לי? תבוא ביום שני. הלכתי לעבוד שם, והמשכתי לעבוד במחיר הזה. ואז צלצלו עוד, שמענו. הייתי המספר סיפורים הכי יקר בארץ. וואו. וקיבלו. איזה טיפ יש לך לבעל עסק מצליח שהוא רוצה באמת למכור את המוצרים שלו במאות? אם אתה רוצה שהעסק שלך יפרח ויהיה לו עתיד, אתה חייב לקחת מההתחלה מחיר טוב. מחיר נמוך יגרור אותך למחיר נמוך, ואז אתה תרצה לעלות, יהיה לך קשה. ושנית, לא לחרטש. להגיד את האמת, המוצר שלי הוא כזה וכזה וזהו, ואני לצאת לדרך. אין לי יותר מזה. תודה רבה.